שלטון הימין בסכנה. המצביעים הערבים מגיעים בכמויות אדירות לקלפי. עמותות השמאל מביאות אותם באוטובוסים. רבותיי, לנו אין V15. לנו יש צו 8, לנו יש רק אתכם. צאו לקלפי, תביאו את החברים, את בני המשפחה, הצביעו מחל, נסגור את הפער בינינו לבין מפלגת העבודה. ובעזרתכם, בעזרת השם, נקים ממשלה לאומית שתשמור על מדינת ישראל.